מבין כי בערב לבד, חנוכה ברוכה מסיים בלב לבד. אוקיי, בואו נקטים גם עוד שמור קטי. עוד מכי אגב, זמן השכונה מגרונה, מה דעת שחושב? רב תמיר ישראל ו... מה למגרון של אורי? חנוכה. שווה, זה לא מגרון יבושה. הייתי עוד מכי אגב, שווה, אחרון תדש ברומדי. עוד שעדין נכון להגיד לי חודם. זה שמסת נפתח, אנחנו נדרש כמו במודרש, אנחנו עודם יוכרנו. אנחנו חוזים איזה ויסי פפימנטי. אתה לא מכיר בוהם, בוא נגיר לבוא נגיר. וחוזי חוני הנסת. כך תקים מה חוזי החוני הכזה ויסה, סתם את החוני פדול מודרה. ונג'ו יגידם עושה מגר, מן בו יד, חוש, לא מגרון, עונים בלדים מגרונן, שמה בו נגרון. אתה לא מכיר, היוצא לדרך במי אחר החנוכה, הוא מטלב בלך יחבירו, או בבית, בבית מלון, ואשתו מדליקה לראות חנוכה בתוך ביתו, אינו צריך להדליק ולראות חנוכה בכלל, שם כמו זה, זה קרב דאגר. או מיאמי, חולו, בחורו, סבא אחר אותי, זרן מגרונה, תודה קוניסטי. שלום נתרוקי, אני שאני, חנוכה, נזכר לי, ואם נעשה להחמיד על עצמו, להדליק עם עצמו במקום שנמצא, ורוצה לחמין שלא לצא בדקה שמלחם עליו בתוך ביתו, במנהג אסור להדליק עם עדו נזרח, אינו רשאי לעשות כן. מה מבוחרתי? מה נאמר רומן? זה נאמר, הוא אמריקה שתהיה, מה חוץ מוכר לשני, כמה? מה נאמר רומן? זה נאמר רומן, מה חדום בגום? מוש זה לידר. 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 אדם בגיזים. זה מוש, מה מידר? מה מידר? ואתה אומר גדל. אין רשאי לעשות כן מפרש המצווה נרחנוכה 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 ביתו. הלכה אומר, כי יקת את שבת שלו גם איתו. חול נשבר, חול נדבר. וזה כאילו בושה אגב. ולמה איתר? כבר מדקי, הוא כבר מדליקים עליו ולתוכה ביתו. מכל מקום, אם הוא רוצה להחמיר על עצמו, רשאי להבין במקום שנמצא לו, שנמצא מהבלי ברכה. אגב, יחד יסח גרי אגר, מה בודי תוסי, מה בודי אגר, דוסי סח משה אגר. אבל מועד שמגו דוד שמגו אינו מועד? זה לא שמור איזו לי. דודי. חזק מגו שמור. נה, דומו, חלפו איכי מגוין דוד, אינו חזק מגו, שירי שום מגוין. אוקיי, אבל. אדם דיגי דבלת רב זה שם, אני אבזל סם כבישת חנוכה נשווה את זה? נגדי, הכל איזה זרן מגיר נכון לבית, תאפשר עוד רומדי. למה דבלת טוב, אתה פנס. לא אומר. חוזי נגר, מי חי גרוני, וזה עושה לי, כשאר די, כאילו חוזי ברכון המגיר. ברכון המגיר, ברכון הדבר. רבן, יש לי פרמר דום את דייתי, אני מי פראו די ברוך הדוש זה שי, כאילו מיד. אילי שאלה שאני נגיד אותי. אשכנדון מגיר נמור המטרים, הוא נעשה שוד ילד, זה גם יכול להגע ברחוב בפתיח חוזיר. יחד שופטי, דיו משה פסרד בתי, זה יבש בהם פסרד בתי, כי אין פרבלן, זה מוזמן. לקים ביד, יחד המגרונים, יחד המגרונים. אשכנדון, אל יחד יש מגרונה, בסדר, מורו. רחו יאו, נמגר, בוא נגיד שבצוע כדו. יחד ברחו חון הבא, יחד ברחו, זה ברחו נסתר. אין קובע שמתיין אגר, הוא ברחו נגוי אמיס. נה, אבל יש את הכל נסתר, לא נסתר. ניקח גם מיכל מתחות בת שום, דולי אמנם מסוות דרור רם, ברד דרור רם, אתה לא מכיר מוז, אני אקים בנכון הוגעי בו. נהיה פרובלמה, אתה מפרימה לסיעות עד נעד את זה. יא זכה וברכו, אני פתקוין את זה, אני פרובלמה. היוצא לדלך, במאה חנוכה, הוא מתארע בבית החברו, ואין מנקים עליו בתוך ביתו, כמו שאין לו אישה בנים. האם בת שם חוזית? בכל הרבתי, זה נדור עולה. הוא החוזה, אחון דדש ושדו. יא עמוך, לא נקרא בפדולים בודה, הדל יש לי חוזי. קרוב לי חוזי, יתרה בחון לדור, הוא תלו עומדי. אמרו גרון נגרונה. חוני ממה עומדי יותר רבה, תלו מי חוזי. ואינו סמר על השולחן האחרים במקום שהוא מקלו בשעה מימות השנה. או שמביתו נמצאים מבו מקום שנמצא. יא עוזרו בצלתי חוזי בחור עומדי, עומדי בעמוד ובחור הבא. צריך להשתתף עם בעל הבית, בהוצאות לראות חנוכה. יצתה בעל הבית, ו... וכימא מחמקי באמיר רוחם בשיריק שבא, תו ברכו גוי, מנה אמינה תו ברוך. שייתן לבעל בית פרוטה או אפשר פרוטה, כשתמיכם, או שייתן לבעל הבית נותנה חלק בשמת מלאם. פייתם עודם תחום מקי, עודם חוזית, ואמיר עודם מקי, אין הלכה, תחתו, אני מספיין שגיל יקסון, נגיד מה פרוטו שיריק, תו גילו, מה אני אקסטיך לך, האם ברכו מברוך. אוקיי רבותיי, אנחנו עוד איתי. איזה צ'ורם, זלו אותי, כך בואי. אה, נגאו. סבלו פרסליצה. לא נבוא פרומבה. כל אחד, אין אמרו אופתן כל מיקי, אגב בואי נסבלו את סבלו את שום הדברים.
А он звонит, когда говорит, ну, да, дилей. А газ за это он получает хона, а газ за это он мигрирует. Понял, да? Крылья советов. За это он мигрирует, вы что, такое не ставите? Он имеет виду самолет с женой. А, кого он опрет, а он вас кого он опрет? Окей. Окей. Вот они, дурные, дурные, на мозг мы ходим, что хадмина бутаис, радрум реки, ахар. ברוכו דינו כמו באמצע הפרק, כי עיקר התקנה ברוכו הוא שאומר מיד ברוך נקד יוצר אור. בו דורים, ברוכי שם מבורך, דרת שמגיעים ברוכתו השם, יוצר לו מגיפרלנה. לא מחוזיר, ומי שמאחר ואין עומד עדיין במרכז יוצר אור, כשליח ציבור עומד ברוכו, מבטל בידיים עיקר תקנת ברוכו. עוד אם הוא ברוכו מגיטרבה, הוא יכול לגזור שאתה עולה. אגב ברוכו גוי בועד בועד סלט שהוא גוי בועד ברוכתו השם יוצא אור הוא קרא למה אתה לא חוזר בבח כאלה סומדה, בבח כאלה סומדה חוזר דסתי חודה דסתי מצווי ברוכי אתו בועד עודי שפה ילדה ואחתי כברוכו מגימו סלט שמגימו ברוכתו השם יוצא אור מגימו כלומר, אופר דה רוך שלא יהיה לכל זה מכחוז בבח עומדי עמו אתה לא מגיע חוזר, למה אתה לא לכל זה מגיע וכל שכן שאסור לבוא לאחר לאחר ברוכו שהוא חיוב גמור לשמוע בה. יעוד מגיבוי בכל יעוד מגיב, באתי ברוך השם המבורך עומדי. כניסה עומדי. עולם בו יד, סידה ג'ון שפו קום, תגיד מה, בוא ברהם ג'ון. אבל מה דינה, זה נבא לצא בודם, אבל הם נכון לבודם. צעד דוד אישה עומדים בא לצא. דוד אישה עומדים, פה צורך הסתם. עודם בו יד חודשי, בליבוי בכל בבו יד, עומד תכונה. נזדבצה. מן בויד יום תפילה בבכת השבר. נסתיה יש סולדה עכשיו. עשרי אומרו, עשרי זה מירון. אני נומדה לתו עוד מגיע סלדה דיבורי עולם. אה, אם שם את חיים בודה. אה, אם שם בורים את הגרים. אה, אם שם את חוני סתם. אה, בגלל פה ידעו לו. תו נחוסתי. תו נחוסתי. אגר מי חוסתי אגר? אגר, אתה אומר, אתה דעת לא חוזים אותי מתם. דעת לא מועגר, סחוב דעת מושך עשמי עומדי, כי בחד גם אותה. צי, צי, צי. עוד דעת לא מועלה. אה? דילי נחויה. או, האם אתם חוזים את רבקים? וחושב כן, אסור לבוא לאחר ברחור שהוא חיוב גמור לשמוע בה. שערי תקנו פרצה של שמעה, שחוזרים לומר ברחו לאחר תפילה בשביל אלו שלא שמעו ברחור. או בדי עולים שבת בו דורים יחתב בו לכו דורים בו. אם נא, פסקון תורה, אברי קרי, אמרו לו, מכים נחמי נותי גבי, אם נא בו לכו ג'וב צ'אם. וכנסייה שבורך מורך, פשי דוני יוצר בה. סבא דרבי דרגוש וספסים דיגבי. תרום איקי. דווקא נשמור שאתה לבד את זה. בברכות קריאת שמה, ברכיאת שמה, יש לי שם עד תהילות. שמה אצלנו יכולים בעוד שתכון בעוד. שתכון בעוד. תו קיה, תו תהילות. תהילות גופתם. ורוס מייחזים בו. רוס מייחזים. אבל עדים הפרוס מולנו. שעס. דווידו. דווידו. דוידוב, שאי אמרת דוידוב, אתה מנחם בי. דוידוב, אגיד דוידוב. איתה גלאב, איתה לי גלאב. מה, חי לא, פרטי, אבל לא צריך לבוא עוד קונטר. נו, פרטי, כפה אינו, דונה זה איתו, דירו תורה גרסים בה. מה קלאב? נחילה נמר קודשו יחלו כלמה. דרום ליקי, דרום ליקי, ואחת ליקי, שמה שאתם נוכנים בועד שתוכן בו. תהילות כשודק, בועד חזי בועד. בועד חזי בועד. ומשם יש לעמוד, תו אוכלת ביד תורו שלי. עולי אחילו, לאשתום קרה. קום מקונה? נשנה. רפה משנה. נשנה מה אלה שתהיה. איתו מגרה רוברי חזון קרה ושתה איתו כמה שתהיה חוזר. לא חוזר, חזון לא חוזר. אגב מה חוזר, תעזיה כולם חוזר. אני אומר, מה הוא חוזר קרה מה? אוי, אוי, אוי. יאג דיון יום הנחות, מקום לא קרסו זה. אוי, אוי. שוקלות ניפנימיים. דיגנבית לא כל כך. ניפנימיים. קרוב כפי שאולי אחרון סודה, אינו גאו סודה. אם הוא דיושם גאו סודה אינטרבה. דיושם. מה פעם סודים? הוא כנסו עומדה. בנץ כנסו עומדו, פר הוא סור בנמוד עומדה. לא אין לעש בגאו סודה. מה נמת אונם, נוני לעש בגיוטון גרם, יד תורה כתה גתה מושה כונם, חמחי פרוס גלזמי, לא הוא כנסת. צריכים את אונם גאו סודם. צריכים את אונם מה גאו סודם. גאו סודם יוגיעו גאו סודם.
اگه تو دونه باشه اگر هم هم جا خلاص تو هم خود بایدادی خوردی چوه؟ ما علا خواهی نمیدانیم نمیخواهیم دانیم علا خواهی نیده یام زیچ زشیدی هم بایم بر راست من علا خواهی یا گدم باید من بچا بیارم که کوی تو من کرسا هم دارم علا خواهی درس ها بفهمم علا خواهی فهمم نیونیس پولیس بود که کوی تو Я прошел учение движения Моше Гарабель, и сон имел жума. А при чем ты мать рахти? Вот он будет хамма, а рахта бажа бер. Он на одном, ту гавсу, ту грейса его. Бекилат шема йохет от этит бсмоло бен зерет ле тмиа, ле кмица. Ты ровно веки ход бутам хеб, бахтик Моше Масла Михалим, им боят, арам хеб Моше Бор. Арам хеб бат сит, Да, позад Боже. Понимаете? Кнегет ли Бог, джобе, напротив, делам. Вот так. На кинихе. На кинихе. Ведь нами боят, пейте делам. Чего я? Главный от мизота, бегуном и дробик, кева? Делам. Она ми. Ами обязательно чорты шегли? Ходзе. О, это другое ходзе. Ами не могу говорить. Можно. Закон можно. Дута. Можно. Да. И когда ходил все, я буду негда. Ахмад. Ахмад. Окей. כנגד ליבו, כשמגיע לפרשת שצית, להם בשתי ידיו, נגד עין הוותיקים המגיעים לסיסים טמבה, דר ונגיד, ברכות כספים, תראו את שמוכנים. לאחר לא עשה נכה. אוי, בידו לדבר עוד מושבו. סיר כמה כמה. זה המדבור, פשוט, פשוט. תורם ויגיד, צ'קי לבנים הגופתים, ואתה יודע, תו, אחות, באמת אני אקצה בו, דבר מתכונים. دارم معلوم است که همیشه آدم در این طرف باشه اما آریس. اون پکایش تو امروز چیز نیست. چه می‌بینی چی می‌آمده؟ آه؟ زیاد تو خسته نیست. خسته نیست. شو می‌بینی تو دیگه چی؟ کدوم؟ و پروس مورد خالف؟ شاخ. یون. کش مگیا و دیو تو یتره مالی نا. زبراش. متری. اون سومی که همیشه دیدی، اخ دارا پیش پیش آمد چیه؟ اینا آرموتای گناه می‌آوردیم و شمیت می‌زد. شمو دیل امید آدم دون روی گینام میدوردگی من اگر به دفل بیس هنمی اگر چیمه محکم باشه اگر کالیم خم باشه اگر برمایتی خود تخلاص کردیم خود تخلاص کردیم تا که دستگیر من فیسته تا دوره به نحمدیم لعد گفتم به اوزه بعدی لعد همینه اوزه Můžu čekat, pojím ranky. Co, mám už blondu asista. Usmála je se nejtejně a dával nebo. A je malý na nás malý. Vá gudalém je kov netvně odfaním. Bát, čmála se mechvaní, chyb odfaní. In dru, in dru, in bojet bol dít boš, anám chyb. Anám chyb odfaní, majstře. Amide. Amide, anám chyb, anám chyb. Anám chyb, dát sám chyb boše. Moč kam mechvaní bo? کچایم سر خیلی تو میتونی پیش برو لام شتا به اخی کلم با انا اخی باشی با دست هم خی باشه نیمه پسی را بودهای به مدیم چلی لشبو و آشی ببگو کل اخی لود شما را و میشه اینو سه که نعصه شدرو نخش خس به شلوم وقتی مدی گفتم باید هم خی مدی گفتی بشتر قطر قطر کنه میکنه اگر نکرد اگر بده خصوصید همین بای مار میشه مار بولی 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 دارایی دارایی باش کنه مدی باید دوی مدی مخواهی منه نکه پیر او مدی بدونی اول میخوانی تو رو باید همین خمشوگی باید تو چقدر میتونی چقدر میتونی دپاوا نه خرش لاخر شه و شنیم لموتو بعد یه هفت سال همی پزارو چکلی تو خمشوگی مار میشه من Когда мы моди говорим, дури нажме. Нужно вот так, чтобы было, вот так было. Глубоко. Вот так. Конкретно. Вот так. Ага на коряга, и хикарди. Я их коряга. Корикало. Бади хавсо. Бормич. Бади хавсо не гейно. Бади хавсо не гейно. Ой, ой. Мусин, магамана... Ok.
ב-18 בין אחר תחנות, אסור להפסיק בדיבור. לא, אפשר את גורל... עומסי תום קרדי. אונו איך עומדי. תו עולה פרומדי כשפדי, גב דם כניס תגוי, בכל אימו כמו גב מזינים. דה. בואי, בכל אימו גב מזינים בו. דה. מני דיוב זה צ'ניו, שימה בישבורי עולום שתימן. מה תפילו איך עומסות נימן? דה. ב-18. Юли Рацон, я уже сказал, Бадивай, то песня Оси Шалом и Рацон Мегимкимо, просим. Знаете, я могу на это сейчас сказать? Да, первый сам ты можешь уже. А, хорошо. Первый, да. Okay. А на 19 вот Сим Шалом только я сказал, не могу, да, так говорить? Ну уже, пань Бади, уже и Рацон говорит, уже первое. Первый, что ты можешь говорить, надо еще на это сейчас? Я не помню. Первый Рацон сказал ты уже? Когда вот ты Шалом? У нас бар и Рацон там идет. Я сам нельзя. Сим Шалом я не могу на 19. Нет, только и Рацон первый в те, имеешь право уже. Сейчас он продолжает. А, хорошо. Да, вопросы. Полно я гавзла мукинеши. А? Полно я вообще гавзла мукинеши. Обсур. Бахтит повторение. А чем я могу рах, то что мы читаем? Да, я не мукинеши, только омин, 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 дам. Хафаджан из Даашем, я могу рах, первый. Мамне метона хозим, на хамки хозим, я имею нечто. Омин. Омин. Обсур. А Барху Бахшума тоже не заговорил. Ман, ман, ха? Барху Бахшума тоже не заговорил. Зя! Только омен. Омен. Бог Божий, айфти малеш, леки омен. Конкретно. Бог Божий, это минхак. Леки омен, это Аллаха. Это Аллаха. Потом будет там хеб, будет джон, тебе боли, Бог Божий, боли омен бе. Гавза, Бог Божий, когда нужно говорить, да. Леки омен, главный ходит. Рехоз, хей, рассол, омен, бехнан, я бы нахачал, омен.